לפני 5 שנים בערך, כשהספר כל יום הוא טרבלינקה של צ'ארלס פטרסון יצא באנגלית, קראתי אותו, והוא היה אחד הדברים המטלטלים והמרגשים שקרו לי בתחום של קריאה מעולם. הספר עוסק ביחס בין שואה לבין הניצול של בעלי חיים על ידי בני אדם, והוא תורגם לעברית יצא לאור בעברית ממש השנה, ויושב איתי עודד פולקשטיין שתרגם את הספר. אני אתחיל אולי בלנסות לשאול שאלה של כשקיבלת על עצמך לתרגם את הספר הזה, זאת אומרת, זה לא היה מלאכת תרגום סתמית, היה לזה איזושהי משמעות או שליחות מסוימת בתרגום של הספר הזה? תראה, שליחות היא אולי מילה גדולה, אבל אתה יודע, אני במשך שאני מרגיש העיסוק, לפחות שלי במילים או בספרות, אתה יודע, יש בו משהו שהוא לא די פעור לעניין של זכויות בעלי חיים ולסבל הוא באמת עניין שברגע שהתוודעתי אליו, הוא הפך להיות חלק מהתודעה שלי, אז אני מרגיש שהחיים מתנהלים במידה רבה בצילו ובצידו, ואתה יודע, אני בסך הכל, אתה יודע, הולך לאוניברסיטה וחוזר, במרחק מטרים ספורים, או מבניין גילמן נערכים ניסויים בבעלי חיים, בפקולטה לרפואה ובמקומות אחרים, ואני מרגיש שיש איזו מערכת של הגנות או ניתוקים שאני מתחזק כדי להמשיך להתקיים, והיא נוחה ואולי הכרחית, אבל במקום הזה המפגש עם הספר הייתה עבורי הזדמנות, אני לא אגיד להבקיע את הניתוקים האלה וליצור חיבור במקומות המתבקשים, אבל לפחות, אתה יודע, להתחיל, אתה יודע, לפתוח את המקום של העיסוק במילים או בספרות, אתה יודע, לשאלה או לאזורים האלה של המודעות ושל הרגישות, שאני באמת הרגשתי במשך יותר מדי זמן שהם נותרים באופן מנומס מדי, מחוץ לטווח העשייה, לפחות שלי, הדיבור, הרגישות, ולערער קצת על איזה מערכת מעקפים ושתיקות שאני מרגיש שאני וחלק גדול מהאנשים שאני עובד איתם מתורגלים בה יותר על המידה. אז אולי לא שליחות, אבל דרך להתחיל ליצור מגע במקום שבו אתה נענה בעל כוחך לאיזה ניתוק מוכתב וממוסד. יש גם השם של הספר זה כל יום הוא טרבלינקה, וזה חלק מציטוט שאומר שכלפי בעלי חיים כל יום הוא טרבלינקה וכל בני אדם הם נאצים, שאולי החלק השני הוא אפילו עוד יותר קשה לעיכול, ועוד ציטוטים של בשביס זינגר שבעצם מדבר על חיים מתוך איזושהי מודעות לזה שמסביבנו כל הזמן העולם הוא איזשהו מחנה השמדה ענקי עם המון דיכוי, גם של בני אדם ובמיוחד של בעלי חיים. וזה איזשהו סוג של פעמון הזקה שקשה לחיות איתו. זאת אומרת, איך אנחנו בחברה שלנו, עם חיי היום-יום שלנו בעצם חיים בתנאים של שואה, בתנאים שבהם אנחנו מדמיינים נניח אזרח גרמני או פולני חי ב-1943-2. אתה יודע, אני חושב שבמקום הזה, אני זוכר שהחוויה של קריאת הספר, בכלל ההיוודעות התחושה הראשונה הייתה, אתה פשוט יוצא, אתה מרגיש שהעולם כולו מנוגע, טעון בסבל המושתק הזה. אני חושב שהמקום הראשון, שאולי כל אחד מכיר אותו ברגע שהתודעה, נקרא לזה רדיקלית, או אפילו המצוקה שמקדימה אותו מנצה, אתה פשוט רוצה פתאום להיבדל, אתה יודע, באופן שאחר כך ברור שהתחושה הזאת מתעדנת ועוברת כל מיני גלגולים, אבל פתאום אתה מרגיש שכן, שהשגרה שלך, אתה יודע, עד הנימות הכי אינטימיות, הרקמות הכי פנימיות שלה, היא חלק מאיזו כלכלה ענקית ומוסווית.
של סבל ושל דיכוי. אני מרגיש שבמקום הזה הפעילות הממשית היא כמעט תשובה לאיזה רגע שבו התודעה הזאת, ברגע שהיא מתנסחת, היא למעשה מגרשת אותך מן העולם. אתה יודע, אני זוכר שדיברנו קודם, אתה הולך לפעולה, אתה יודע, עם חבריך אני יודע, נגיד בארגון שמאל, ואז גומרים, חוזרים מההפגנה או מהשטחים, ויורדים על מנת סטייק. ובמקום הזה, האופן שבו פטרסון, אתה יודע, מעבר לטיעונים הספציפיים, אני חושב שהוא מתחיל להתוות מסכת של קשרים ונגיעות בין סוגים או רמות שונות של סבל ודיכוי, דיכוי של בעלי חיים ודיכוי של בני אדם, ומציג קווים את קווי המתאר של מסכת של דיכוי ושל מוות שהחוליות של השלובות והרוגות או בזו. מבחינתי זה היה אחד הדברים החזקים בספר, שוב, מול אותו מערך של ניתוקים ובידודים שאתה פתאום מרגיש שהחיים שלך בעצם בנויים עליו, מיוסדים עליו. אני חושב שאחד הצעדים החזקים מבחינתי בספר הוא באמת התיאור של העלייה או ההתגברות באמת של המנגנון של ההשמדה כסוג של מצע שמחליף בעצם את האנושיות או את הממשות גם של אני לא גוזר כאן גזרה שווה בין קורבן למקרבן, אבל כן חושב שיש בספר צד חזק באופן שבו הוא מתאר את ההשמדה כתהליך שמועיד גם נגיד לשוחט או למי שעובד בבית מטבחיים מעמד יותר ויותר משני. בעצם הוא צריך כדי לעבוד ביעילות, הוא צריך למזער את הנוכחות האנושית שלו ולהופיע שם כמין מסייע או מתפעל של המכונה. במובן מסוים המנגנון מדיח גם את הקורבן וגם את המקרבן, ואני חושב שהדיונים, למשל, במקום הזה עושה אורך כמה שבועות מעניינות על אופן שבו חלק מההכשרה של אנשים שתפעלו את מנגנון ההמתה במחנות ההשמדה ובבתי מטבחיים ובמקומות כאלה, קשורה באמת בהלחוש הולך ונמשך של האנושי כדי להספיג אותו, להטמיע אותו במנגנון, כמעט עוד לא נודע כי בא אל קרבו. בעצם מהמקום הזה, הקריאה של פטרסון לאנושיות עולה בצורה החזקה ביותר. אני חושב שזה גם בעצם משתקף בכריכה של הספר, שמביאה את התיאור הזה של הסרט הנע, שיש עליו גם אנשים וגם עופות, והם כולם עוברים איזשהו סוג של אובייקטיביזציה, הם חלק ממכונה מסוימת. כן, והשוחטים כאן נראים באמת מחוקי פנים ומוחפצים לא פחות מאשר, זה באמת תחושה שיש כאן איזה מנגנון שמעכל, זאת גם בני אדם שנכנסים אליו יוצאים כפיסות בשר מחוקות פרצוף מהעבר השני, כלומר, זה נורא חזק. זה גם מזכיר ספר שהוא מצטט שם של סינקלר, הג'ונגל, שגם כן יוצר, נכתב בתחילת המאה ה-20 על בתי המטבחיים בשיקגו, ובעצם מצרף ביקורת על ההשמדה ההמונית של בעלי חיים בשיטת הסרט הנע, והניצול של הפועלים, שהם בעצם גם כן מנוצלים שם בשיטת הסרט הנע. הספר הוא סוציאליסטי, אבל הדימוי של בעלי החיים הוא לא דימוי ריק, זאת אומרת, הוא נשאר שם מאוד חזק. אני חושב שאחד הדברים שמאוד הרשימו אותי בספר היה באמת האופן הזה שבו המנגנון של ההשמדה בנוי באופן שימנע מאנשים לחשוב תוך כדי. זאת אומרת, הסרט הנע גם בבתי מטבחיים, אבל גם באותו אופן, לפעמים באותן שיטות, גם במחנות השמדה, שאנשים עוברים במהירות, שאין מצב שהמקרבן, השוחט או העובד על הסרט הנע, או איש ה-SS או מי שלא יהיה שם, יוצא לו ליצור מגע יותר מזמן קצר אפשרי עם אינדיבידואל מסוים. ההפשטה של היהודים לפני ששולחים אותם לתאי הגזים והכמויות ההמוניות שמאפשרות למחוק את הזהות, ובאותו אופן גם ההזרמה של בעלי חיים בלי שיהיה איזשהו עיכוב.
והוא אפילו מביא שם סיפורים על סיטואציות שבהן המנגנון הזה נשבר או עומד בסכנה של פגיעה, כגון שפתאום יש איזשהו עגל צעיר שיוצר קשר עין, ופתאום עובדי פס הייצור פתאום מרגישים איזושהי אמפתיה, וזה פוגע בתפקוד. ואותו דבר גם עם ילדים במחנות ההשמדה, שהיו איזושהי בעיה, כי שם ההקהיה הרגשית היה לה קשה יותר לעבוד. אחד הדברים שרואים, באמת הניתוק המוסדר, הממוסד הזה בין החיה למוצר, הוא כל כך עמוק ויסודי, אתה יודע, אני מכיר חברים שיכולים כבר ללכת, זאת אומרת, איתך את חצי הדרך, כלומר, הם כן יכולים לראות סרט על לול תעשייתי או משהו כזה ולהזדעזע, אבל גם אז השיקום של הקשר בין בעל החיים לבין העוף שהם יוכלו מחר הוא לא מובן מאליו, כלומר, אפשר, הניתוק, הניכור, אז שליט בשני עבריו של הסרט הנע, הממשי והמטאפורי, הוא כל כך חזק, שהיום אני באמת מרגיש שגם ההיוודעות אל הסבל בקצה המודחק של השרשרת, של מנגנון המוות, אין בו שום ערובה, אתה יודע, להתעוררות, להפצעה של התודעה של זכות בעלי חיים, משום שגם אז הבקע הזה, הנתק הזה בין הקצוות, בין החוליות השונות בשרשרת, הוא כל כך עמוק, אתה יודע, אנשים יכולים להגיד, כן, זה נורא, באמת, אבל מה הקשר, זאת אומרת, מבחינה מנטלית, הקשר בין הזוועות האלה לבין באמת הבשר שיוגש מחר לצלחתי, עדיין בלתי ניתן לתפיסה, זאת אומרת, הוא עדיין קשה להפיק אותו, או לשחזר אותו מבעד לשני עבריה של התהום שחוצצת בין בעל החיים, נגיד, לבין המוצר המעובד לבלי הכר, בדרך כלל לבלי הכר שמוגש אני חושב שרוב האנשים עומדים במקום הזה, אני מכיר מעט עוד אנשים שכשהם אוכלים בשר באמת מתענגים התענגות כאילו מעבר לפער הזה, על העובדה שזה היה בעל חיים, וזאת אומרת, נגיד, התענגות של צייד או של שוחט, או משהו שיש בו איזה קוטב גוון סדי. אני חושב שזה באמת לא המצב בדרך כלל. אני חושב שבדרך כלל, באמת, הדרך מהשניץ אל החיה ובחזרה היא באמת כמעט בלתי אפשרית לשחזור בתנאים התרבותיים שאנחנו חיים בהם. יהיו אנשים שיכולים להגיד שההשוואה הזאת של הניצול וההרג וההתעללות מבעלי חיים לדיכוי והניצול וההרג של בני אדם היא השוואה מסוכנת, כשיש 50 מיליארד בעלי חיים שמומתים בעולם מדי שנה, אז זאת השוואה שעלולה ליצור טריוויאליזציה של הפגיעה בבני אדם שהיא אולי קצת יותר ממוקדת, יותר מצומצמת, ושיש איזשהו סיכון, אולי בעולם שבו רוב האנשים רואים עדיין בבעלי חיים פחותים מבני אדם, אז ברגע שעושים את ההשוואה הזאת, אולי יש גם איזושהי פגיעה בכבודם של הקורבנות, או לפחות בעיניהם. במיוחד בישראל אולי פרסום כזה יכול להיות מאוד מאוד מעורר אנטגוניזם. כן, אתה יודע, במקום הזה אפשר אפילו, אתה יודע, להגיד שיש משהו זאת אומרת, הספר במובן מסוים שואל, וזה חלק מהכוח שלו, את האסטרטגיה שואל את האסטרטגיה של המדכאים ועושה בה משהו. הוא מדבר כל הזמן על ההשוואה, הרי ההשוואה לבעלי חיים היא הנשק של המדכאים כמעט בכל הזמנים ובכל הדורות, זה מה שפטרסון עומד עליו, ואני חושב שמה שפטרסון עושה, אוקיי, זאת אומרת, הוא לוקח, וכל זה, אני חושב שמה שאמרנו קודם, על הסמיכות של ההתנגדות ושל הכוח, האופן שבו הרי הנשק של ההשוואה לבעלי חיים שמשמש את המדכאים הופך כאן להיות האמצעי הרטורי, לא רק אמצעי רטורי, לב הטענה של פטרסון, אלא מה הוא עושה את זה תוך כדי שהוא נאבק לשנות את המעמד של בעלי החיים במשוואה הזאת. זאת אומרת, אני חושב שבעוד גילומים המקובלים של ההשוואה הזאת, אז המהלך של המטאפורה נועד לפחת באנושיות של בני אדם מעצם השוואתם לבעלי החיים, מה שפטרסון מנסה לעשות, זה להניח לנו ללמוד מחדש את האנושיות מבעד לסבל של בעלי החיים ולהפך, כלומר זאת השוואה שמתוכה אנחנו אומרים, אבל אני באמת מאמין שזה מהלך, כמו שרגישויות נאטמות זו בצלמה של זו, אני מאמין שפטרסון פשוט עושה את המהלך ההפוך ומזמין אותנו לחדל את הרגישות שלנו לסבל האנושי דרך ההתפתחות
סבלם של בעלי חיים, ולהפך. ובמקום הזה אני חושב שהוא כאילו כותב את הפרק המשחרר בתולדותיה של אותה מטאפורה, של אותה השוואה, שבאמת לכל אורך ההיסטוריה משמשת כדי, בסופו של דבר, כדי לבסס את המשך ליקויים של בני אדם ובעלי חיים כאחד. הוא פשוט הופך את היעדים הערכיים של ההשוואה או של המטאפורה הזאת, הופך אותה לאתר של רגישות משוקמת במקום של רגישות משותחת או מורחשת. גם במקום הזה אני חושב שיש משהו מעניין במהלך שלו באמת באמצעי ההצגה שלו. ברור, אני מניח שיהיו קוראים שיכתבו גם את השימוש הזה במטאפורה לתוך ההקשר הקודם, וכבר בחלק מהתגובות, אני יודע, הבחור הזה שכתב ממכון ויצמן, אתה הזכרת, קוראים לו אלכס צפורי, בסדר, שבאמת קרא את ההשוואה הזאת מבעד למעמד המסורתי של בעלי חיים במשוואה, אוקיי, אז אתם מוזילים את זכר השואה, וזה באמת לקרוא את המשוואה בדיוק מבעד לאותו קידוד שפטרסון חושף ונאבק נגדו, באמת, בהנחה שבעלי החיים הם אמנם מה שהם, אז על פי הדגם, אז כן, אז זאת זילות מופלגת בזכר השואה, ומה שלא היה, אבל פטרסון מגייס את הדגם הזה כדי לפצח אותו, כדי להיאבק ולשנות אותו, ובמקום הזה, גם במובן הזה הוא עושה מעשה אמיץ ומקורי. אחד הדברים המעניינים בספר, שאי אפשר להגדיר אותו כספר שהוא פרופר ספר היסטוריה. זאת אומרת, יש בו פרקים שהם ניתוחים היסטוריים, ואחר כך בא פרק שהוא בעצם פרק של ביקורת ספרות, לא בדיוק ביקורת ספרות, אבל פרק של סקירת ספרות, שמתמקד גם בכתיבה של בשביס זינגר, וגם בעצם בחיים של הסופר. מאוד זר לקונספט של כתיבה היסטורית, אבל מבחינתי זה היה אחד הפרקים היותר מרגשים. כן, גם מבחינתי, אני חושב ש... קודם כל, אני באמת לא מכיר הרבה פיגורות סדר גודל כזה. דיברנו קודם על העובדה שהשיח המרכזי לפחות של מדעי הרוח עדיין, זאת אומרת, קצת מסתרך, קצת מפגר אחרי הוא נושא ונותן בחשדנות מתעניינת, נגיד, עם האופק לזכות בעלי החיים, אבל קודם כל, באמת העמדות שלו היו חד משמעיות, מוצהרות, באמת, צמחוני הדוק, וגם לא, הוא לא הסווה את עצמו, הוא נתן לה ביטוי פומבי ומתריס כמעט בכל הזדמנות. יש פה תיאורים של כל מיני ארוחות ערב חגיגיות יותר או פחות שהוא הזדמן אליהם, ובאמת, כולל הסצנה המצחיקה בסוף, שמישהי, גברת נכבדה, שאלה אותו אם הצמחונות שלו מיוסדת על טעמי בריאות, הוא השיב לה כן, בעיקר טעמי בריאותה של התרנגולת. חתיקה קטע. כן. אחד הדברים מעבר להתייחסות לאכילת בשר והפגיעה בבעלי חיים והעולם שהוא בית מטבחיים ואפוף בדם, יש גם איזשהו, לפחות בכותב המכתבים, איזשהו סוג של התייחסות אופטימית כלפי בעלי חיים, שהם איזושהי אחווה של קורבנות או אחווה של אנשים גלמודים בין אותו... נדמה לי ניצול שואה גלמוד שיושב בדירה שלו בניו יורק ויש לו איזשהו קשר שהוא יוצר עם החולדה שבאה ונכנסת לחדר מדי פעם, ואז הוא חולה וחושב ומחלים מהמחלה בעזרת עוד איזה ידידה שהוא התכתב איתה במכתבים, גם כן איזשהו ביטוי של ברית של אנשים גלמודים, ברית של קורבנות של החברה, והוא פתאום דואג לחולדה שלא אכלה כל התקופה שהוא היה חולה במיטה שלו. והציטוט שגם אחר כך ממנו נלקח שם הספר הוא דברים שאותו אדם, הרמן גומבינגר, מפנה לחולדה שלא נמצאת שם, שהוא עדיין דואג שמה מתה. מה הם יודעים המלומדים האלה, הפילוסופים האלה, כל שואי עולם, על בריאה שכמותך?
הם שכנעו את עצמם כי האדם, המזיק הגדול מכולם, הוא נזר הבריאה. כל שאר היצורים לא נוצרו אלא כדי לספק לו מזון, אורות ופרוות. הם ערוכים לשימושו, והוא רשאי לענותם ולהשמידם ככל שיחפוץ. ביחס לבעלי החיים, כל בני אדם הם נאצים, וכל יום הוא טרבלינקה. ואחר כך החולדה כן צצה שם, ויושבים אותו הרמן ורוזה, והחולדה בתור עניי העולם, ואיזושהי שמש זורחת של בוקר ניו יורקי, ונותנת להם איזושהי תקווה. ומבחינה הזאת גם כן, שוב, הספר הזה מסתיים כמו הסיפור המסוים הזה של בשבי סזינגר, באיזה קו של תקווה ולא בקו של ציניות שההרג הולך להימשך ואין ממנו מוצא. יש פה איזושהי כפילות, אני חושב, גם אצל בשבי סזינגר, בין ייאוש של המצב לתקווה של אפשרות, ואפשרות באמת אולי אפשרות של סולידריות, דווקא מתוך הזיקה בין מאבקים שונים, סולידריות בין קורבנות. כאילו באמת אולי מול באמת הציווי הטבעי של המנגנון של ההשמדה ושל הניכור, שכל אחר יעמיד לו איזה אחר, ויוריש את המנגנון של הדיכוי, ישכפל אותו ויוליך אותו הלאה, וזה בתוך המדרון הזה של המדוקים ומדוכאים. באמת הסולידריות היא איזה מין קריאת תיגר על המבנה ההיררכי הזה, מול הפיתוי הגדול, אתה יודע, של הקורבן, להפוך בתורו למקרבן ולהעמיד לו אחר תחתיו. אתה יכול לערער על המדרג האנכי הזה, ובאמת להציע כאילו את הציר האופקי, כאילו השוויוני של הסולידריות, כנגד באמת המדרג האנכי של ההיררכיה ושל שרשרת המזון הלא נגמרת הזאת, המשתכפלת של הדיכוי. במקום הזה אולי, אתה יודע, אתה דיברת על הטירוף ועל הסולידריות, אז באמת יש משהו באמת מאוד חזק בסצנות של בשבי סזינגר, שאם דיברנו קודם על ההשעיה של הסובייקטיביות מול המנגנון של המוות, אז יש משהו מאוד חזק ברגע שבו כאילו האנושיות חוזרת מגלותה, כאילו האנושיות שהושעתה וצומצמה באופן קיצוני, לפחות חוזרת מגלותה, והרגע הזה באמת מצד אחד יכול להיות רגע של טירוף, רגע של הצפה ושל גאות, באמת מה שקורה לשוחט, שבסדר שאחרי שכלי הקיבול הרגשיים והמוסריים צומצמו למדרגה של כוס, אז כשאוקיינוס חוזר ומציף אותה, התוצאה ההכרחית היא גאות, ואתה תובע בתוך הרגע הזו, רגע של התפרקות ושל מוות, או באמת האפשרות של הסולידריות. תודה רבה, עודד. תודה רבה לך, יוסי.